על גגו של מלון קונדס בברצלונה אנחנו צופים על 2 מעבודותיו הנפלאות של האומן אנטוניו גאודי, לה פדררה שנמצא ממש מולנו, והסגרדה פמיליה, כנסיית המשפחה הגדולה. לחייו של האומן נרים קווה לחיים, סלוט. הגענו לארוחת הערב במסעדת גורמה שקיבלה את הדירוג הגבוה ביותר של 3 כוכבי משלן. דניאל, לאן הגענו? הגענו למסעדת אל רקו דה קמפאבס ביחד עם השף סנטי סנטמריה. אנחנו הולכים ליהנות מאחד תפריטי טעימות הטובים ביותר בעולם. הסגנות הן חד משמעיות. חווינו פה באירוע חד פעמי. הגענו לבית המקדש של הפורמולה 1, הסירקט דה קטלוניה, כחצי שעה נסיעה מברצלונה. זה תלוי כמובן על איזה אוטו אתם נוסעים. כי אם הגעתם לכאן ב-R8 של אאודי, אפשר שיחסיתם את זה גם ב10 דקות. זה רכב שיושב על הכביש בצורה לא רגילה. היה מרתק, מדהים, מרגש, באמת חוויה אחת היפות שעברתי. צריך להיות רגוע. עכשיו ניגשים לפאנץ' ליין, שזה בעצם הנסיעה האמיתית עם הקסדות, ונראה מה האוטו יודע ומה אנחנו יודעים. שם, תראה איזה ארוך ומפרך ומייגע. הנה, עכשיו זה יספסף כי הם עוברים בהליכה. אין כזה דבר. מכונית בלתי אפשרית, נדבקת לכביש ברמה לא הגיונית. כשאתה מגיע בהילוך שלישי ל-200, מה אתה צריך יותר? שום דבר לא צריך יותר.
עסק מאורגן למופת, מכוניות על הכיפק, ובעיקר אנשים טובים. מזומן או אשראי? מה שאתה רוצה, העיקר תכניס דלק. לא, לא. אמרו לך זה לא טוב לאכול את זה. Hopefully I will see you soon again on the racetrack. Drive carefully and stay on the road and in good health. Goodbye und auf Wiedersehen.